שיראל דילר, עכשיו 14 שנדרה מתוכניתנו לאחרונה. ברוכה השבה, שיראל. שלום, יונתן. היה חגים, מה אני אעשה? טוב, בסדר, נמחה לך, אבל רק בגלל שאת מביאה לנו את הדבר הבא, אנחנו בחודש הבא ימלאו 32 שנים למותו של המוזיקאי פרדי מרקיורי, סולנה של להקת קווין, אחד היוצרים הגדולים של המאה שעברה. וכעת את מספרת לנו שאנחנו זוכים לשמוע יצירה שלו שהוקלטה בימי קווין, נגנזה, וכעת נחשפת מחדש. ממש כך. אז כבר ביוני, שניים מחברי הלהקה הנותרים, אפשר להגיד, מצאו באיזשהו מקום אחסון תקליט גנוז שהם כנראה הקליטו בשנת 1989. התקליט היה נראה בלתי שמיש בכלל, לא היה נראה שאפשר לשחזר ממנו משהו, אבל פעילי הטכנולוגיה עשו זאת שוב, והם כן הצליחו לשחזר את השיר שיצא ממש היום, הוא שוחרר ביוטיוב, והשיר נשמע קולו של הסולן האגדי של להקת קווין, פרדי מרקורי, שר ביחידות שיר מלודי רגוע שקוראים לו Face It Alone. בואו נשמע קטע מהשיר. You're in charge of yourself, master of your... נשמע שזה שיר הרבה יותר רגוע ממה שאנחנו רגילים מלהקת קווין, אבל זאת יצירת מופת שכמעט והיינו יכולים לפספס. איזה מזל שהיא נמצאה והצליחה להיות משוחזרת. אחלה שיר להתחיל איתו את סוף השבוע. בהחלט. שיראל דילר, עכשיו 14. תודה רבה. תודה רבה, חג שמח. חג שמח, ועם הצלילים האלה אנחנו נסיים את תוכניתנו 4. מיד אחרינו, חמישי בחמש עם נווה דרומי. שבת שלום, מועדים לשמחה, להתראות.